מה אנחנו אומרים על עסקת השלום, עסקת המאה של הנשיא טראמפ? הנושא מתחלק לשני חלקים. מה? מה נעשה? עסקה וטראמפ. האם טראמפ הוא חסיד אומות העולם, אוהב עם ישראל, אוהב ארץ ישראל, אוהב מדינת ישראל? לא. במקרה הטוב הוא אוהב את אמריקה. במקרה פחות טוב, הוא אוהב את עצמו. אנחנו מכירים את האמריקאים יותר מ-250 שנה. הם לא נתנו סנט אחד לשמה. הכל אינטרסים. עכשיו, זה האינטרס של אמריקה לעשות תוכנית שלום במזרח התיכון. למה? זה לא הנושא שלנו. אבל הם מעוניינים בזה. הם ירוויחו מזה. באופן כללי, ארצות הברית, הם מופיעים על במות ההיסטוריה כמו הדוד סם, הדוד הטוב שאוהב את כולם ודואג לכולם. הוא מתווך בין כולם, וכמובן, מי שמתווך בין שני צדדים, שני הצדדים צריכים אותו, ככה זה במסחר, ותלויים בו, ובכך יש לו שליטה, שההישג תלוי בו. זה ברור שעמדתו פחות גרועה מזו של האיחוד האירופאי ושל רוסיה, אבל זה לא בגלל שהוא צדיק, זה בגלל שככה ריבונו של עולם גלגל את הדברים, שיש לו תועלת, אינטרס, שיהיה שלום במזרח התיכון בתנאים אלה ואלה. ברגע שהאינטרס שלו ישתנה, גם הפעילות שלו תשתנה. האמריקאים הצביעו בעד בכ"ט בנובמבר הידוע, ועד הקמת המדינה, למחרת כבר שינו דעתם, מתוך שיקולי אינטרסים. עכשיו לגבי הביטוי עסק. ארץ ישראל זה לא עסק, זה החיים שלנו. אנחנו לא נגד עסקים, אפשר לעשות עסקים עם סוודרים, עם דירות, עם מה שאתה רוצה. עם ארץ לא עושים עסקים. זה לא עניין לעסקנות, כמו שעם בת זוג לא עושים עסקים. משל ידוע, השכן כל הזמן מטריד את אשתך, תופס אותה, סוגר אותה, גונב אותה, חומס אותה, אונס אותה. תראה,
מילא יום אחד בשבוע אתה לא בבית, אז שישה ימים היא תהיה שלך, ויום אחד היא תהיה של השכן. ככה אף יום היא לא שלך. אז אל תהיה צודק, תהיה חכם, תוותר על אשתך יום אחד בשבוע. אם אתה עוד אומר מילה אחת בכיוון הזה, אני מורקן עליך את המחסנית שלי ותצטרך לברך ותר על החיים. זה לא נושא לעסקים. והקשר בין עם ישראל וארץ ישראל, זה כמו קשר בין איש לאשתו. כדכתיב, כאשר יסיס, כאשר יבל בחור בתולה, כן יבלוך בנייך, וכמסוס חתן על כלה, יסיס עלייך אלוקייך. הקשר בין עם ישראל וארץ ישראל, זה כמו קשר בין בחור ובתולה. וזה לא ניתן לעסקים. נקודה. ולוויתורים. זה החיים. החיים אין עסקים. החיים זה מסירות נפש. אגב, הביטוי הזה, עסקת המאה, מאוד מוצלח. זה לא אמריקה, זה לא השלטון נתן את השם הזה. זה עיתונאים. על שם סרט קומי מלפני 40 שנה, שמספר איך גנג של סוחרי נשק מנסים למכור כלי נשק לדיקטטורה באמריקה הדרומית, נשק שנקרא Peacemaker, עושה שלום. זה בדיוק זה. ואחר כך השם הזה חדר, וגם נשיא ארצות הברית משתמש במילה דיל. הדיל הזה זה סוחרי נשק שמוכרים נשק לדיקטטוריה של מדינה מופרעת, וקוראים לנשק הזה Peacemaker. זה ממש שם מוצלח מאוד. זה בדיוק זה. עכשיו, מה התוכנית הזאת אומרת? היא משתנה כל הזמן. שמרו בסוד, גילו, שינו, גילו, שינו, על כל פנים. תוקם מדינה פלסטינאית ב-70% של השטח של יהודה ושומרון. מה שכולל שטח A-B. רוב היישובים, ההתנחלויות, רוב היישובים יקבלו ריבונות. מלבד 15 יישובים. וכן עמק ירדן יקבל ריבונות. ירושלים תקבל ריבונות, ישראל, כולל מזרח ירושלים, אבל הקצה של מזרח ירושלים, ריבונות פלסטינאית. מקומות קדושים בירושלים יישארו תחת ריבונות ישראל, אבל ניהולם יהיה בשותפית, שותפות פלסטינאים או ירדן וכו' וכו'. חיבור יוש ועזה עם כביש ורכבת. שמה תאמר, זה יותר טוב מכלום? ודאי זה יותר טוב מכלום. אבל אמרנו המשל של אשתך, לא עושים עסקים עם ארץ ישראל. יש תשובה הלכתית של הרב חרל"פ. בספר מעייני ישוע ארץ ישראל. האם מותר לחתום על הסכם שאנחנו מבטרים על חלק מארץ ישראל, ותמורת זו נקבל מדינה ונוכל להציל חייהם של יהודים?
אבל אם לא נסכים, לא נקבל כלום, לא מדינה ולא הצלת חיים של יהודים. הוא משיב בעזרת הסוגיה בבבא קמא, דף סמך, אין אדם מציל את עצמו בממונו של חברו אפילו מפיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה כמעט כל התורה, אבל לא ממונו של חברו, כי זה שלו. הקדוש ברוך הוא מוותר על שבת בשביל החולה, אבל לא חברו. מחלוקת רש"י ותוספות. תוספות אומרים שמותר לך לגנוב מחברך בתנאי שתחזיר. רש"י אומר, מסור לך לגנוב מחברך, להציל את עצמך, אפילו אם תחזיר. וכמובן, פה לא שייך להחזיר, מה להחזיר? וארץ ישראל לא שייכת לך, אומר הרב חרל"פ. היא שייכת לכלל ישראל לכל הדורות. אז אתה גונב מכלל ישראל לכל הדורות בשביל להציל את החיים שלך, שיהיה מקום מפלט ליהודים? זו תשובה של הרב חרל"פ שם, אפשר לראות. הם לא צריכים את כל הפלפול והסוגיה, בבא קמא, דף סמא. ארץ ישראל צר מסירות נפש ולא ויתורים. אתה תחתום על דבר כזה? מה תעשה אחר כך? אחרי שחתמת? שוויתרת? אדרבה, ארץ ישראל אנחנו מצווים שלושה דברים. א', לכבוש את כל ארץ ישראל במלחמת שחרור, אם אפשר. קל וחומר מה שכבר בידינו, לא לסגת בגלל איומים. שתיים, להקים יישובים, ליישב את כל ארץ ישראל. לא נניח מקום אחד לשממה. להקים עוד יישובים ועוד יישובים ועוד יישובים. ג', לגור בארץ ישראל. ולא הגבלות פה, ואי אפשר לגור, וזה להכניס מיליונים ליהודה ושומרון. זה מה שאנחנו מצווים. ולא מנות רעב שהיישוב הוא יקבל, שהחוק הישראלי יחול שם, אבל הקפאת בנייה, אבל, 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 וכל מיני דברים. מה יקרה למעשה, אנחנו לא יודעים. היסטוריה זה לא מדע כמו מתמטיקה, אבל אפשר לנבא קצת מן הדומה לדומה. יקרה שההטבות שאנחנו יכולים לקבל, ממשלת ישראל תיקח, וההטבות של הפלסטינים הם לא יקבלו, כי הם עקשנים, והם יסרבו. יוצא שתכניס בשטח, נרוויח. זה סברה. שוב, היסטוריה זה סברה. אנחנו נרוויח, והם יפסידו. כדכתיב, לא מצדקתך, אלא מרשות הגויים האלה. אבל מבחינה עקרונית, הלכתית, אידיאולוגית, זה לא ניתן. סוגריים. לא היה מקרה כזה בהיסטוריה העולמית, כתבתי על זה מאמר, שמדינה ויתרה על חלק מהשטח שלה בגלל איום מלחמה. קל וחומר איום טרור. לא היה. גם הגויים, הם אוסרים נפשם על ארצם. כמו שאמר הרבי מגור, הפולנים הארורים האלה מוסרים נפשם על פולניה, ואנחנו על ארץ ישראל שום דבר, אני מפחד קטרוג מן השמיים. חסידי גור, כידוע, עלו לארץ, הקימו מפעלים וכן הלאה. היה רק מקרה אחד בהיסטוריה של ויתור. בקיץ תרצח. קיץ תרצח. אמר היטלר,
שחבל הסודטים של צ'כוסלובקיה הוא שלו. עקב מלחמת העולם הראשונה, היה שם ארגון גבולות, ונולדה מדינה חדשה, צ'כוסלובקיה. 15 מיליון תושבים, מתוכם 3 מיליון גרמנים. רובם בחבל הסודטי, הסמוך לגרמניה. אמר היטלר, הגרמנים שם מקופחים, מסכנים, אין להם זכויות אזרחיות, שעל פי הסכם המיעוטים, הם תחת השלטון העריץ של צ'כוסלובקיה, מכירים את הסגנון הזה. לכן הוא תובע שחבל הסודטים יעבור לגרמניה. הצרפתים והאנגלים אמרו לנשיא צ'כוסלובקיה, יאללה, תן לגרמנים שם חופש מרבי, זכויות אזרחיות, מרביות, הכל הכל. אבל היטלר אמר, לא, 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 לא. אני רוצה חבל הסודטים. וצ'כוסלובקים יעזבו בלי הרכוש שלהם. ונתן הוראה לפרמכט, לצבא, להכין פלישה. היה מתח צבאי אדיר. אז עשו ועידת מינכן. מינכן, מינכן. בסתיו תרצח. האנגלים והצרפתים והגרמנים והאיטלקים וכפו על גרמניה, על צ'כוסלובקיה. אמרו אחרי, שכחתי לומר, כמובן הצ'כוסלובקים לא הסכימו בשום פנים ואופן, במיוחד שהחבל הזה היה האזור הראשי בר הגנה של אזור גבולי מאוד בעייתי להגנה. וגם היו להם שם בתי חרושת של פלדה מהכי מודרניים בעולם, סקודה. והם ייצרו שם מהנשק הכי טוב בעולם. הקיצור, סירבו. לחץ אטומי, אחרי תהיה מלחמה. מלחמה עולמית, כמו מלחמת העולם הראשונה, 16 מיליון הרוגים. אתם רוצים להיות אחראים על 16 מיליון הרוגים? אבל אם נסוג מחבל הסודטים, הגבולות שלנו כבר לא יהיו בני הגנה. דומקופ, אידיוט, יהיה שלום. אז יבוא חנוך שלום. היטלר אמר בוועידת מינכן שהוא רוצה שלום, שבזה כל הדרישות הטריטוריאליות שלו תמות. ועכשיו יש שלום באירופה 1,000 שנה. הסכם, ובאביב תרצת, הוא הודיע שהוא מפגיז את פראג, אילו הוא לא מקבל מורביה ובוהמיה. נכנע נשיא, מה הוא יכול לעשות? צ'כוסלובקיה קיבל כל בתי החרושת של הנשק, וייצרו שם טנקים גרמנים וכו' וכו'. במלחמת העולם השנייה, 56 מיליון הרוגים, מתוכם 6 מיליון של אחינו. כאשר צ'מברלין, ראש ממשלת אנגליה, חזר מההסכם, הוא המון צוהל חיכה לו בשדה התעופה. I bring you peace for our time. אני מביא לכם שלום של זמננו, אמר צ'רצ'יל. אתם הייתם צריכים לבחור בין שלום
בין מלחמה לוויתור על כבוד. בחרתם על ויתור על כבוד, גם תקבלו מלחמה. ובסוף הייתה מלחמה, בסוף צ'מברלין התפטר, וכו' וכו'. ג'ון פיצ'רל קנדי, המפורסם. כתב תזה על הנושא הזה. Peace for our time. שלום זמננו. נגד פייסנות ונגד פשרנות. נגד עמדת אביו. ג'וזף קנדי, שהיה בעד פייסנות ובעד פשרנות ובעד מה שעשה צ'מברלין. על זה כתב קנדי ונעם. הקיצור, הסיפור הזה של צ'כוסלובקיה, הוא אמר, קנדי, לא מספיק peace for our time, צריך peace for all the time. כלומר, צריך שלום שיחזיק מעמד בכל הזמנים, ולא כרגע מתלהבים, מתלהבים. למעשה, דיברנו על החשבונות של טראמפ, שאני לא מכיר אותם. אבל מה שהוא עושה זה סימפטי במזרח התיכון. כי הרבה מדינות ערב מסכימות איתו. הרבה מדינות ערב שלחמו נגדנו הגיעו למסקנה שמכל המלחמות שלהם נגדנו הרווחנו ומפסידו. ושהכלכלה שלנו מתחזקת ומתחזקת ומתחזקת, ושהם על הפנים, ושהם תמכו, הם המציאו את הישות הפלסטינאית שלא קיימת, וקם גולם על יוצרו. ויש כבר מדינות שעשו איתנו הסכמים. הן מבינות שזה כדאי להן. להיות ביחסים טובים איתנו. למה? כי אנחנו מוכשרים ואנחנו חזקים. לא לשם שמיים, שום שם שמיים. לשם ארץ, לשם כסף, לשם כוח. קודם היינו חלשים מבחינה כלכלית, מבחינה צבאית, היינו בינלאומית. אז כל הסכם היינו צריכים לוותר, לוותר, לוותר. עכשיו אנחנו חזקים. ולכן ההסכם הזה הוא עומד גבוה. הוא מעודד גבוה, כי הוא מתרגם את יחסי הכוחות במזרח התיכון. זה הראייה המפוכחת של טראמפ. האינטרסים של טראמפ. הוא לא ילך נגד מדינות ערב. אבל לא לחשוב לשנייה שמדינות ערב הן חברות שלנו. זה כבר כתוב. במזמור י"ח, פסוק מ"ה, לשם האוזן. זה החלק השלישי של המזמור הזה, שמדבר על הגבורה הצבאית האדירה של דוד. זה אותו דבר כמו שמואל ב', פרק כ"ב, שמואל ב', פרק כ"ב ותהילים, פרק י"ח, זה אותו דבר, זה שירת דוד. לשם האוזן יישמעו, בני נכר יכחשו לי. לשם האוזן. כאשר הגויים שומעים מה אני עושה בשם השם. מה המדינה עושה, המלכות. יישמעו, יישמעו. הם מחליטים להיות נשמעים לי. כי הם שומעים איזה כוח יש לנו. בני נכר. הם בני נכר, הם גויים, הם לא... יכחשו לי. הם משקרים לי.
הם משקרים לי שהם חברים שלי. אני יודע שהם לא חברים. אני יודע שהם מפחדים. אבל הם אומרים שהם חברים. מה אכפת לי? העיקר שישמעו, שישבו בשקט. כך סידר ריבונו של עולם, שאנחנו הולכים, הולכים ומתעצמים. ולכן הערבים מפחדים מאיתנו, מדינות ערב, ומעוניינים יחסים טובים. על זה רוכב טראמפ. ומי שזה לא טראמפ שעושה את זה כי אוהב אותנו, זה ריבונו של עולם שעושה את זה, שאנחנו הולכים ומתחזקים, כי ריבונו של עולם אוהב אותנו. על מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. יש בסוף מסכת סוטה, יש רשימה של צרות שנוחתות עלי, נוחתות, נוחתות. אמר הרב גורן, הצרה הכי גדולה זה הפסוק הזה. על מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. במקום לפעול ולעשות וליזום ובגבורה, אני פסיבי. נשענים על אבינו שבשמיים. אבל רבינו הרב ציודה הסביר אחרת את הפסוק. על מי יש לנו להישאל? על אבינו שבשמיים. קדימה! זה אותו פסוק. זה רק משנה טעמי המקרא. על מי יש לנו להישאל? על מי יש לנו להישאל? אז נשענים על אבינו שבשמיים. כן, הפוליטיקאי הרזה רוצה לשאול. אדם יכול להציל חברו על ידי ממון חברו. לא, הוא לא יכול לגנוב כדי להציל חברו. זה משהו אחר. יש לו דין רודף. אבל פה זה לא דין רודף. אני צריך תרופות. קוראים לזה הדילמה של הרוקח. אני צריך תרופות בשביל מי שהוא חולה. וזה עולה $1,000, אין לי $1,000, האם מותר לי לגנוב מהרוקח? אבל הרוקח הוא לא בעסק. אבל ודאי מישהו עם אקדח אפשר להרוג אותו מדין רודף. אבל פה זה לא מדין רודף. כלל ישראל של כל הדורות הוא הרודף שלי, שאני יכול לגנוב את כספו, אז זה לא קשור. זה שתי סוגיות נפרדות. מציל את עצמו מן החברו, ודין רודף. שתי גמרות. סנהדרין, ברק בן צורי הוא מורה, בבא קמא. עכשיו אנחנו בבא קמא. שאלה אחרונה. סברה. נו, אמרתי שזה חטא ופשע. פרקטית. כן, אמרתי, אחר כך יבואו בתביעות, יגידו חתמת. נו, ודאי. זה צ'כוסלובקיה. טוב, קיצור, חזק ונתחזק. עברנו דברים יותר קשים והתגברנו. גם זה אנחנו נתגבר, בעזרת השם.